אז מה הולך חברים יקרים? שימו לב, החלטתי לעשות לכם דבר מטורף בסרטונים שלי, אז במהלך הסרטון הזה יופיע לכם קוד ואתם הולכים לקבל ממנו גיפט מטורף בפורטנייט. זה יופיע כמובן במהלך הסרטון. אם אני רואה שנגיע פה ל-2000 לייקים ונעלה לפחות 50 רשומים בסרטון הזה, אני הולך לעשות לכם את זה כל סרטון. אז לכו עכשיו לאייטם שופ ותתמכו עם הקוד MTI ותירשמו לערוץ עם פעמון ותנו בלייק לסרטון. חברים יקרים, עולה באינסטגרם שלי טיזר מטורף השבוע לעונה 4. אני הולך לספר לכם על כל עונה 4 וכל מה שהולך להגיע. צפו בסרטון, צפייה מענה לכולם. אז מה הולך חברים יקרים? בסרטון שיום אני הולך לדבר איתכם על עונה מספר 4 בפורטנייט, עונת המרוול המטורפת. בוסים, כספות, חוזרים ממש ממש לפעם, כולל הוכחות, ואני אשתדל גם להראות לכם את הבטל פאס לראשונה כאן בסרטון של היום. לפני שהסרטון מתחיל אני רוצה להגיד לכם שמחר הולך להיות עדכון מטורף בפורטנייט. דרך אגב אני הולך לעלות ללייב, אז כבר תגיעו ללייב המתוזמן, יש לכם אותו בערוץ שלי, לייב בוקר מטורף. ומה שהולך להיות מחר זה אנחנו הולכים לקבל את דרגון בול זי שהולך להגיע לפורטנייט, וכבר איתו אנחנו יודעים כבר סקין אחד שמגיע בטוח לפורטנייט, שזה סון גוקו. חברים יקרים, אחד המטורפים. סך הכל יגיעו או 4 או 5 סקינים אם אני לא טועה, ולכל סקין וסקין שיגיע למשחק עצמו בעצם אם אני לא טועה תהיה חבילה, ושימו לב, תהיה לו חבילה עם פיקאקס, עם טיק, עם עוד משהו מגניב. ושימו לב חברים יקרים, אני רוצה להגיד לכם שכנראה יהיה משהו חינם, שיהיה בחינם לכולם. אני לא יודע אם זה מסך טעינה או איזה משהו, אבל זה יהיה קשור בוודאות לדרגון בול זי. אז אם אתם הולכים לקנות אחד מהסקינים, אני רוצה שתרשמו לי כאן למטה בתגובות, ולא לשכוח שאתם קונים עם הקוד שאתם רואים כרגע על המסך MTI. אז תרשמו לי כאן למטה בתגובות אם אתם קונים או לא קונים. אז איך אנחנו יודעים בעצם שעונה הבאה הולכת להיות עונת המרוול המטורפת, בוסים, כספות וכל כך הרבה דברים? אז אם אתם לא זוכרים בעצם, באיבנט המטורף של גלקטוס אנחנו עזרנו לתור ולכל החברים שלו מהמרוול להרוג את גלקטוס. אנחנו נכנסנו בעצם לאוטובוס, וכמובן אנחנו עשינו איבנט מטורף וגם אנחנו השתתפנו באיבנט המטורף הזה. אז באחד מהרגעים של האיבנט הזה אנחנו רואים שם את תור ואנחנו רואים שם את ג'ונסי. שימו לב, בדרך רמז אומר שהוא יחזור לצ'פטר מספר 3 כדי להציל ולהחזיר את הכבוד של כל החבר'ה מהמרוול. וזה אומר חברים יקרים שהעונה הזאתי עומדת, כמובן העונה הבאה עומדת להיות עונת מרוול, ואנחנו יודעים את זה גם לפי הקומיקסים של מרוול שיש לנו עד היום, וכנראה גם יגלשו לנו לעונה הבאה. שימו לב חברים יקרים, הקומיקס של מרוול עדיין נמצא באתר שלו ואנחנו יכולים לקבל פרסים כל שבוע מחדש, כמובן שזה בתשלום. ובעצם מה שהולך להיות בעונה הבאה זה בוסים, זה כספות. אנחנו בעצם חוזרים כמו שאמרתי לכם לצ'פטר מספר 2, עונה מספר 4, שהיה לנו את איירון מן, והיה לנו כמובן את וולברין, והיה לנו כל כך הרבה שדרוגים ודמויות, והיה לנו בוסים וכספות. אם אתם לא זוכרים בעצם, היה לנו בוסים שהיו יוצאים כוחות מיתיק, היו כל כך הרבה דברים מטורפים שיוצאים מהבוסים האלה. והכי חשוב חברים יקרים, הכספות האלה היו ממש ממש מיוחדות. אז כל כך הרבה פעמים דיברנו על אופנועים ועל סקייטבורדים מטורפים שעומדים להגיע למשחק. אם אתם זוכרים גם את הסנובורד המטורף שהיה לנו בצ'פטר מספר 1. אז עונה הבאה בוודאות הולך להיכנס לנו סקייטבורד מטורף ואופנועים בעזרת השם, והולך להיכנס אפילו גוף ראשון. זה אומר שאנחנו נכוון עם הנשק, אנחנו ממש נראה את עצמנו מגוף ראשון. זה משהו שפורטנייט כנראה בקבצים שלהם עומדים להוסיף למנוע שלהם בפורטנייט. כמו שאנחנו יודעים יש לנו את הריצה המיוחדת, יש לנו את הגליץ' המיוחד שאנחנו עושים, ואתם זוכרים שגם אמרתי לכם על זה עונה שעברה. אני עכשיו אראה לכם על המסך גם את הגוף ראשון, גם את האופנועים וגם את הסקייטבורד. אתם חייבים לראות על זה, את זה ולראות במה מדובר.
אז מה אתם אומרים? אם כל הדברים האלה יצטרפו אלינו לעונה הבאה, זה יהיה אחד המטורפים, וזה עוד לא נגמר. אנחנו יודעים על סקינים שעומדים להגיע לבטל פאס או לעונה הבאה בוודאות, חברים יקרים. ושימו לב חברים, אנחנו יודעים שמיילס מוראלס כמעט ב-100% יגיע אלינו לעונה הבאה. סקין נוסף שעומד להגיע זה מודוק, שהוא דמות מהמרוול בעצם, חברים יקרים, שעומד להגיע לעונה הבאה. אומרים שכנראה הוא ישחק סיפור ויהיה לו ממש ממש תפקיד חזק מאוד בעלילה של העונה הבאה. יכול להיות שהוא יקשור לזירו פוינט, כי אנחנו יודעים שבעונה הזאת, חברים יקרים, עדיין אין לנו שום הוכחה על זה שיש איבנט מטורף בפורטנייט, אז יכול להיות שהוא ייצור עניין מטורף, עוד סקינים מטורפים שעומדים להגיע לפורטנייט. יש מצב שיכול להיות שנקבל סקין ספיידרמן של בת בצבע ורוד, אני לא בטוח לגבי זה ב-100% חברים יקרים, אז אני לא רוצה להגיד סתם, אז זה אחד המטורפים. אז לא לשכוח שהשבוע תעלה אצלי הדלפה מטורפת באינסטגרם, טיזר לעונה מספר 4, וביום שלישי שזה מחר יש עדכון דרגון בול, ואנחנו הולכים לקבל כל כך הרבה דברים, זה הולך להיות בלייב משודר אצלי בערוץ, לא לשכוח להירשם לערוץ עם פעמון, לתת בלייק, קוד מיכה MTI, ושהכבאתי לכם חברים יקרים בסרטון הזה, קוד מטורף, אתם מוזמנים לקחת אותו, ואנחנו צריכים להגיע בסרטון הזה ל-2000 לייקים ולהעלות לפחות 50 רשומים, אז תירשמו לערוץ עם פעמון, תפרגנו ותתמכו ותעקבו באינסטגרם. תודה רבה לכל מי שצפה בסרטון, ונתראה בסרטונים הבאים.